אוקיי, ואחרון, אחרון חביב, עורך דין שלום בנישו, שהוא באמת יושב ראש מיוריאל, ההתאחדות של יוצאי אלג'יריה בישראל, סיים את הסמכתו כעורך דין באוניברסיטת תל אביב, היה בצרפת, וכמובן ששלום הוא גם אחד מהאנשים שבאמת מסייעים לנו ועובדים איתנו בצמידות. בתפילת יום כיפור יש השליח ציבור בשלב מסוים קם כדי לעשות את הוידוי ואומר במה אקדם. אני לא יודע במה אקדם, במה אסיים. כמובן כל קהילה יש את ההיסטוריה שלה. מבחינת יהודי אלג'ריה לא היינו פליטים, כי קיבלנו את האזרחות ב-1870 מהצרפתים, וכאשר היינו חייבים לצאת מאלג'ריה, יצאנו. לא נשארה קהילה באלג'ריה. מדוע לא נשארו יהודים באלג'ריה? כי היהודי אלג'ריה הם יהודים שסבלו אולי יותר מכל יהודים בעולם, ויש לנו הוכחות על זה בזמן העותומנים. ואז הצרפתים החזירו לנו את הכבוד, וכל הקהילה קיבלה את האזרחות, לא רק את האזרחות, מלגות, משרה לכולם, וגם לכן היינו צרפתים לכל עניין ודבר, על אף עניין של וישי. ולא עלה לדעתנו להישאר באלג'ריה. לכן בהתחלה היססנו להצטרף לארגון מדינות ערב. אמרתי לחברים, אני לא רוצה להיות נבדל. ולאחר מכן התחלתי לחשוב, בוא נניח שהיינו נשארים באלג'ריה ב-62, מה היה קורה? ותראה אותו סיפור כמו כולם. בחמישי ליולי 62 הרגו באורן, בעיר אורן, כל אנשים שלא היו מוסלמים, וזרקו את הגוף שלהם באגם שהיה שם. זה טבח עצום, לא מדברים על זה בצרפת, לא מדברים, כי בצרפת רק עושים מהקולפה, הם לא רוצים להכיר בדבר הזה. הם אשמים, הם אשמים, הם קולוניאליסטים, כן. עוד דבר, כאשר הייתה אלג'ריה, המדינה החדשה, חקקה את החוקה שלה, מה היה צריך כדי להיות אזרח מאלג'יר? להיות מוסלמי. לכן אתם רואים שבסופו של דבר אנחנו הבנו את העניין, כי היינו כמו כל היהודים, ממצרים, מעיראק, כמו כולם, לכן אנחנו שייכים לאותו דבר. ויש דבר שלא נאמר על ידי גברת אלקיים, אורית אלקיים, כדי להבין את המצב של יהודי מדינות ערב, צריך להבין שכל היהודים התקדמו, לעומת הערבים, המוסלמים שלא התקדמו, וזה גרם בינינו את הפער. וכל זה כתוצאה מהעבודה הנפלאה של האליאנס. האליאנס קידמה את כל הקהילות, למעט תימן, כי בתימן לא היה בית ספר של האליאנס. היה, טוב. אבל כל הקהילות התקדמו, ולכן לא היינו יכולים להישאר. אפילו אם היו מסכימים לקבל אותנו, לא היינו נשארים. היה פער בינינו. זה העניין של ההיסטוריה. עכשיו, מה אנחנו עושים? 70 שנה וסוף סוף מתחילים להכיר בנו. כן, 70 שנה. כמעט 70 שנה. לא, מדינת ישראל קמה לפני 68 שנים. ומה אנחנו רוצים? זה העניין, מה אנחנו רוצים? מה אנחנו חייבים לקבוע? לא, לא אכפת לי מהפיצויים, אני לא רוצה. בן אדם שמקבל פיצויים, כן? כאילו הוא מוותר לבן אדם הזה שגרם לו נזק. אני לא רוצה שום פיצוי. אני יודע, אני יודע.
מה אנחנו מחפשים? שיהיו עוד שיעורים בבתי ספר? כן. זה לא... שיהיו, כמובן, מחקרים, כן וכן. מדוע? כי כדי לעלות את האנשים, אם אנחנו לא הולכים דרך האוניברסיטה, זה לא ילך. מה אנחנו רוצים? שוב להיכנס לפולקלור, למופלטות וכדומה. כן, כאשר יהודי מרוקו שמו את הדגש על זה, ואני כל כך קרוב אליהם, כאשר יש 50,000 ספרים שנכתבו במרוקו, ורק 10,000 הוציאו לאור. אז מה אנחנו רוצים? הממסד, סליחה שאני משתמש במילים האלה, אבל אני צרפתי, המהפכה הצרפתית, זה זורם בדם שלנו. הממסד האינטלקטואלי הישראלי, פה, רוצה שנדבר על פולקלור. הם רוצים לשים לנו בנישה, אבל לא, אנחנו 50 מהמדינה. יש לנו משהו לומר במדינה הזאת. יש לנו משהו להשפיע במדינה הזאת. וזו המטרה שלנו. זאת המטרה.